אמא, פותחים פה גפן, זהו סיימנו לה, מבסוטים, סבבה, כולם פה בחדר, לא יודע אם את רואה אותם. וואלה, חדרים תש רצח. חבר'ה, תעשו שלום לאמא שלי. הלאה, מה קורה? זהו, קיצר, מבסוטים פה וזה, מקווים שיהיה טוב. בסוף נחזור לחטיבה ויהיה בסדר. יאללה, לילה טוב. ביי. הם חשבו שהכל יהיה בסדר. רואים אותי עכשיו? זה קיצר אמא זהו, אנחנו יודעים שיש פה שטח שני כבר, מכינים פה את הדברים, קובי מתאם את הווסט, קליין גם, אני עם תקלוט, כבד רצח אמא. תשלחי עוגיות, אמא של שיידו. תשלחי לו עוגיות, הבן אדם לא עומד לאכול הרבה זמן, עושה יוצא מצטיין יהודי, נכון? קבל 100 בכל המבחנים, לא כמו הבן האפס שלך, אבל הוא בן אדם מרביץ מהיות. תגיד 100? תגיד 100 ותחייך. יאללה אמא, חולה עלייך, אני תקשר יותר מאוחר. אבל הם לא ידעו מה עומד לבוא. קובי? קובי? מי בוכה שם? קובי? קובי? אחי? קובי, אתה בסדר? הנרמול. ויינר? ויינר? ויינר, אתה פה? מה זה, הציונים? מה? מי מקליט פה? לא!